רבותיי, קודם כל אני רוצה להגיד שהיום זה יום הטבה לרבנן, יום טוב, ברוך השם, יישר כוח גדול לבני רבי שמואל, מזל טוב על הספרים הנפלאים החדשים שיצאו, ספר הראשון, ספר שיצא אחרי עבודה, רבותיי, הפרעות כאלה לא ראיתי בחיים שלי, זה מטורף. ספר הזה קוראים לו מלאכת יוסף, תראו כמה הוא יפה מבחוץ, אבל הרבה יותר יפה מבפנים, וממש גן עדן. לראות את ההלכות הללו עם כל האיורים, עם כל ההסברים. נפלא, הכל פלפי פסקי מרן הרב עובדיה בצורה מדויקת ומדוקדקת. וזה דבר חדש, רבותיי, וזה דבר כזה לא היה. זה המצאה ורעיון גאוני של הבן שלי, רבי שמואל, השם ישמור אותו, שזה, קרא לזה פרקי אבות עם נזר שמואל. אתם יודעים, כל שבת אחרי פסח מתחילים לקרוא פרקי אבות, ואנשים קוראים ולא מבינים כלום. וכאן יש ממש על כל קטע, ממש על כל מילה, יש לך מיד הסבר של הראשונים, כמו כוונת הלב בסידור, ממש הסברים, ממש אחד אחרי השני, ממש בקצרה ובצורה מדויקת, וזה פשוט רעיון גאוני שבכל בית כנסת כשיקראו, כל אחד יבין מה הוא קורא. זה פשוט מדהים. ברוך השם, באמת, אם בני אם חכם לי בך, ישמח לי בי גם אני, רוצה לברך אותו, שהשם יצליח דרכו וחפץ השם בידו יצלח, יזכה בעזרת השם לעלות על מזבח הדפוס עוד הרבה ספרים, לחזק ולהרחיב גבולות הקדושה. ואני רוצה לקרוא מכאן לכל אחד שירכוש את הספרים הללו, בין זה לעצמו לבית הכנסת, ודאי רבותיי שכל אחד צריך לידע את הגבאים על הספר הזה, של גם של מלאכת יוסף וגם הספר של נזר שמואל על פרקי אבות, שבשבת יהיה בבית הכנסת את פרקי האבות הללו לכל אחד, לכל אחד שהוא קורא, יבין מה הוא קורא, שכאלה עושים מהוואלים. שמעון בן עומר, מה הוא אומר הוא לא יודע, אבל הוא אומר, הוא אומר משהו, מה זה משנה, הוא אומר, אבל אני סלסל, סלסל יפה מאוד, אבל לצאת עם משהו באמת, שאני אבין מה אני אומר. הוא הביא שם ממש ראשונים, רבנו יונה, ספורנו, ברטנורה, ממש, אבל בקצרה, ממש, משהו שלא מכביד וקל להבנה לכל אחד. אני קורא לקרוא, רוצה לקרוא מכאן לכל אלה שגם רואים אותנו דרך האינטרנט. רבותיי, תביאו את המתנה הזאת, הלכם הביתה לבתי הכנסת, שבכל בית כנסת תהיה את הספר מלאכת יוסף, בכל בית כנסת תהיה את פרקי האבות הללו. זה זיכוי רבים גדול מאוד מאוד מאוד, ויהי רצון שבאמת נזכה להמשיך הלאה, בעזרת השם, לעשות דברים טובים, לחזק את עם ישראל. רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בשבת, לפני שבת הגדול, שבת שנעשה בנס גדול לעם ישראל, והשבת הגדול אומרים שבת הגדול שלום, או שבת הגדול מבורך, או שבת הגדול שלום ומבורך, אין בין כך ובין כך, אלו ואלו דברי. אבל, רבותיי, בשבת הזאת היא אחד הדברים שיש שבת הגדול, זה שבת שהגדול שבעם עומד ומדבר ודורש, כל אחד חייב ללכת לשמוע דרשת שבת הגדול. אבל, באיזה דרשה יוצאים מדי חובה? לא בכל דרשה. אם רב אומר פלפולים ועושה פלפולים, תשאיר אותו עם הפלפלים שלו, שישאר לבד. שבת הזאת צריך ללכת לשמוע דרשה ששם אומרים הלכה. הלכה וגם אגדה. אגדה באלף ואגדה בהי. אגדה של פסח זה הגדה, זה עם הי, לא אגדה. עם אלף, הגדה, להגיד, מלשון מגיד, להגיד. ויש אגדה באלף, שזה סיפורי אגדה. לא כמו שיש ברחוב בר מן האגדות, כאילו אגדות לעם, המצאות, איזה סיפורי לילה ולילה. לא, זה אגדות חז"ל, שהכל שם ממש תוכו רצוף אהבה, והכל זה דברים אמיתיים ודברים שמחזקים את לב שומעיהם. לכן, אני משמע, למשל בשבת הזאת, רבותיי, דרשה, אני נותן שיעור 3 שעות. שעתיים הלכה ועוד שעה דרשה. אנשים מגיעים ב3-6, שבים כמו חיילים. אז זה כך צריך להיות, אני חושב שזה אפילו קצת. אני בזה תלוי בי, הייתי עושה את זה אפילו יותר ארוך, אבל אני מפחד לדרוש לעצמי. אז 3 שעות אני חושב שזה בסדר. אבל כל אחד צריך לדעת שצריכים לבוא לליל הסדר מוכנים. ליל הסדר צריך להיות סדר, מסודר, מוכן. אצלי בראש, טק, טק, אני יודע את ההלכות, אני יודע מה אני עושה. אני יודע מה אני הולך להגיד, אני יודע איך אני עושה את הסדר, אני יודע מה אני אומר לבני הבית. אני יודע כמה אני מקצר וכמה אני לא מעריך, כמה אני לא מכביד. מצד אחד לעשות זה הכי יפה בעולם, בלי כפייה. בלי כפייה. הכל בשמחה, הכל באהבה, הכל בחיוך. רבותיי, מי שעצבני בליל הסדר, ידע על עצמו שהוא עובד עבודה זרה, שהקדוש ברוך הוא אמר, משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, הוא נשאר עם העבודה זרה של מצרים. הוא לא יצא ממצרים. הוא בתוך מצרים והוא צועק כאילו הוא יצא ממצרים, הוא לא יצא. הוא נשאר שם. רבנו האר"י כותב,
שבלילה הזה. ליל הסדר, אין דבר יותר נורא מן הכעס. ובלילה הזה קוראים לזה סדר, אומר רבנו ארי, כי אדם עושה לעצמו סדר לכל השנה כולה, מה השפע שירד עליו, הלילה הזה. ומי שבלילה הזה חלילה כועס, לא משנה בגלל מה, למה ואיך, ידע לעצמו שהוא קטע לעצמו את צינורות השפע. אתה תיזהר, דיר בלק, אין דבר יותר נורא מן הכעס. אין יותר נורא מזה. אין לכעוס, אין לצעוק, אין לתצבן. באת הביתה וקרה נורא מכל. לא הכינו כלום. אני מה זה מזכיר לי? אחד בא פעם לרב שח, אמר לו כבוד הרב, אני רוצה להתגרש. מה קרה? די, לא יכול יותר, אני לא יכול איתה, די, לא יכול, לא יכול איתה. מה קרה? אני לא יכול ללמוד. מה היא עשה לך? מה היא שוחרת? שם אותך צופר באוזן? מה יש? הנה, עשה מודים, עוד פעם. וכל שבוע עושה מודים זה. מה היא עושה? היא לא שוטפת את הבית. הרב שח, נו. הוא אמר לו, היא לא שוטפת. אמר לו הרב שח, עשתה תשטוף. עשתה תשטוף. מה? אני איש טוב. כן. אנחנו לא מבינים כלום. אנשים, רבותיי, על כל שטות מפרים את השלום בבית שלהם. והם לא מבינים מילה מהחיים שלהם. הם יכולים להיות חסידים ואנשי מעשה ולעשות דברים. הם מגיעים לקטע בבית, פתאום שם הם נהיים ערבים. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, תדעו לכם, כל היסוד של האדם מתחיל מהבית שלו, איך הוא נראה. זה לא אני אומר. אם אני הייתי אומר, זרקו עליי עגבניות, זרקו עליי שזיפים, אני יכול להגיד לכם מה אני צריך בבית, זרקו עליי שאני יכול לקחת, אבל אני אומר לכם שזה כותב בשערי קדושה, המערכו, תלמידו הגדול של רבנו הארי, רבי חיים ויטל. צריך להגיד לכל ישראל, הוא כותב, שאדם שלא יודע להתנהג בבית שלו, כל החסד שהוא עושה בחוץ לא שווה לירה. השמיים לא מסתכלים עליו בכלל. צריכים לדעת להתגבר ולשתוק. לא הכינו? תכין אתה. אחד בא פעם לרב, אומר לו, כבוד הרב, לרב מפונוביץ', לרב קהנמן, אומר לו הרב, אשתי לא... אני לא יודע מה לעשות, אשתי רוצה שאני אוריד את הזבל, ומה, מה, אני אברך אוריד זבל? אמר לו הרב, מה פתאום אתה אוריד זבל? שלא תעיז להוריד זבל. הרב אמר שאני לא אוריד, מה שם, הרב מסכים איתי. מה, הורד בבוקר, הרב יודע מתי אברך הזה יוצא לכולל. דפק הרב בדלת. הרב! אמר לו, אני באתי להוריד לך את הזבל, אתה אל תוריד, אני אוריד. סליחה! הרב, מה פתאום? אני אוריד את הזבל. אני רציתי שתלמד שאני מוכן להוריד את הזבל שלך. אתה לא מוכן להוריד זבל? זבל וגימטריה זה בעל. שתדע. גימטריה קטנה של זבל זה בעל. מי שלא יודע מה זה גימטריה קטנה זה בלי אפסים. זין, בית, למד. זין זה שבע, בית זה שתיים, כמה יגענו? תשע. למד זה שלוש, כמה יחד? 12. בעל, בית, שתיים, עין, שבע, תשע, למד. מזל טוב. מזל טוב רבותיי, חבורת הזבל. זה אנחנו. אז לא להתבלבל ולא להתבהל משום דבר. להכין, לא הכינו, לך תכין. אין מקום לכעס בלילה הזה בכלל. שמעתם? אין מקום. התהפך העולם 70 פעם, אין מקום לכעס. ולכן יכין האדם את עצמו. מטבע הדברים, אדם קונה בגדים חדשים לחג, נפרד בפסח, כולם עוברים מתחדש, צובעים את הבית, אפילו שזה לא כתוב בהלכה. יש כאלה מחמירים, גם מחליפים את הרצפות, שמה יש מתחת איזה חמץ, מי יודע, אז מחליפים גם פאנלים, חומרה, יש כאלה מחליפים מקרר, מחליפים גז, מחליפים תנור, יש כאלה מחליפים אישה, הכל, ברוך השם, מחליפים, אשתו זה חמץ. פעם אחת אישה אחת באה לרב, אם באה עם איש בעלה לרב, עשו מכירת חמץ, היא ביחד עם בעלה, אז הרב, האישה, הבעל פונה לרב בציניות ואומר לה, כבוד הרב, מכרתי את החמץ, הוא מצביע על אשתו. איפה מוכרים את החמץ הזה? אז האישה אומרת לו, אבא שלי מזמן מכר את החמץ הזה לגוי כמוך. אתה מחפש חמץ? הנה הגוי. אתה הגוי שקנה את החמץ. מה אתה בלבל את המוח? מחפשים בלבולי מוח. רבותיי, לדעת, אנשים מתעצבנים בגלל כביכול הלכות. אין הלכה להתעצבן. אין כזאת הלכה באף מקום. אין הלכה כזאת. מי שמנסה להנחיל תורה בדרך של עצבים, בדרך של כעס, ידע, יהיו לו ילדים לא חילונים, גויים יהיו לו. גויים הוא יגדל בבית, לא יהודים. אני לא מדבר איתכם על חילונים, גויים, הם יסתנו תורה. צריך להאהיב את התורה. זה ההזדמנות שלנו הלילה הזה, רבותיי, להראות לילדים כמה אני... אתם יודעים, עכשיו שרתי אחד מי יודע? אתם לא יודעים כמה אושר נכנס לי בתוך הלב. אני אומר לכם, אני רוצה לטפס על הקירות.
וואו, האווירה הזאת של ליל הסדר. אני אומר לכם, הנה, אני אומר ליד ההיכל, כל שנה כשנגמר הסדר, אני קם בבוקר ואני אומר, איך זה עבר כל כך מהר? איך זה חלף לנו בין האצבעות, הדבר המתוק הזה. למה דברים טובים גמרים כל כך מהר ועכשיו תחכה להם עוד שנה? איזה דבר נפלא זה הלילה הזה. מה אתה בבל את המוח עכשיו? אז לא קרה כמו שרצית. אז עכשיו בן אדם קנה בגדים חדשים, בגדי המלך החדשים. אז הוא אומר לו שלבש בגדים חדשים, ובשד את בגדיו, ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן מחוץ למחנה, למקום טהור. אתם יודעים מה כתוב בחז"ל? כהן גדול. בגדים יפים. הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים והוציא את הדשן. למה? למה פשט את בגדיו? בגדים שמזג בהם כוס לרבו. כן, בגדים ש... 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 איך כתוב שם? של... ש... ש... בישל בהם גדרה לרבו, לא יבשל בהם, לא ייתן כוס לרבו. לא מתאים אותו בגדים. מה זה דשן? דשן זה כל ההפר, כל הלכלוך. אז הוא צריך להחליף בגדים. למה? הכהן בכלל צריך להתעסק עם דבר כזה. אתם יודעים למה? שלא תזוח דעתו עליו, שלא יתגאה. אתה כהן? אל תשכח, יש לך פה גם להוציא את הדשן, כל הרפש והלכלוך. אתה תלמיד חכם? אל תשכח, יש לך תפקיד להוריד את הזבל בבית. תפסיקו עם השטויות הללו. רבותיי, אני נפשי נקעה. אני אומר לכם, אני יכול להקים מזה. מקטע שאדם מתבייש לעשות דברים שצריך, כאילו... אני לא מתבייש בכלום. מי שמכיר אותי יודע. אני לא מתבייש בכלום. מה שצריך לעשות אני עושה, ומצידי שיסרף כל העולם. זה לא מעניין אותי בכלל. מה צריך לעשות? אני עושה. אם אני צריך לתת את הרחוב, אני אתתה. אין לי שום... פעם מישהו אמר לי, מה? הרב, אתה מסוגל לעשות... אתה אמרתי לו, כן, אני מסוגל לשבת בגן, בגינה, ולהתנדנד בנדנדה עם הילד שלי. אני יושב ומתנדנד. ואז הקשתי, אף ברוך. זמן להתבש ממישהו. אם זה מה שצריך לעשות. פעם היה זה גדול אחד. היה ראש שיבה גדול. ומישהו נכנס אצלו הביתה. איכשהו פתחו את הדלת, מה הוא רואה? הראש הישיבה הגדול הזה, תלמיד חכם עצום, על ארבע, והבן שלו יושב לו על הגב ועושה לו, דיו! הוא הולך. הרב עושה לו, הרב אומר לבן שלו, עכשיו הוא דופק בדלת, הוא רואה את הרב ככה, אומר לבן שלו, תגיד אויסה, תגיד אויסה, אויסה! אמר לו, כן, מה אתה רוצה? אני באמצע רכיבה עכשיו, יש לך איזה משהו דחוף? אז הוא אומר לו, הרב, גיבלת! אוי, ניסי ככה, די רואות! הרב סטוס, איך יכול להיות? זה לא כבוד התירה! אני מת על הקטע הזה של התירה! אמר לו, הרב, את בלבל את המוח. אמר לו, תראה, אם היום אני לא אתן לו לרכב עליי, שהוא יהיה גדול כשהוא ירכב עליי, זה יהיה מאוד כבד. אתם הבנתם מה הוא אמר? תן לו לרכב עליך היום, מחר אתה תוכל לרכב עליו. ילד שמקבל יחס, ילד שמקבל חיבור, תדע עליך, הכל בסדר. כל הצרות מתחילות מגינונים יותר מדי, וכל היום יערות וגערות, חפש אותו. אף אחד לא, אתה יודע מה, אתה בתור אבא, בן אדם, אתה בתור אבא, אנחנו בתור הורים, אתה אוהב, היית מוכן ללכת לעבוד בעבודה שכל היום יבקרו אותך? מה עשית? מה עשית ככה? לך לשם, רגע, למה תעשה, רגע, אל תעשה ככה, אולי, אלו, קח את המפתחות, תעוף לי מהעיניים, אבל מהר, כמה שיותר, שחרר אותי, לא רוצה כסף, לא רוצה כלום, תן לי לך לבוא. למה אנחנו חושבים שמישהו אחר, כי אני רוצה לקבל את זה? ליל הסדר. אח שלי, צריך להיות בסדר בליל הסדר. אז אתה מגיע בלילה הזה, אז קנית בגדים חדשים, ומטבע הדברים, הדמרה אומרת, אם אתה מגמרה אומרת, הגמרא אומרת דברים מפחידים. שבן, טוב, אני לא אגיד לכם את זה אפילו, אני לא יודע אם אני יכול להגיד לכם דברים כאלה, זה מבהיל. אבל אתם לא יודעים עד כדי כאן הדברים מרחיקים לכת. שאדם בשביל הבגדים שלו היה מוכן, לא יודע מה לעשות אפילו להורים שלו. אז אני לא נכנס לזה, אבל אני רק אומר לכם דבר אחד. אתה, בליל הסדר, יש לך עוד בגדים. הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. הרי מה יהיה? הוא קנה בגדים חדשים. אתם יודעים, פתאום הנכד שלו, הבן שלו בא, הוא כל היד שלו מלא חרוסת,
ועושה סבא. וואה, עלך החולצה. צעקות, איך כתוב שם? ותהי צעקה גדולה בכל מצרים. מה קרה? נחלכו את החולצה של השכן שלום מזל. כל החולצה שלו. איזה צעקות. הלו. אז תקשיב לי טוב, יש לי יצא בשבילך, איך עוקפים את היצר הרע. תכין לך חולצה יפה. תבוא לי. שכאלה טוב, אני אחליף בגדים, הוא בא לך עם טרנינג. אומר עבדים היינו. אתה בינתיים נראה כמו עבד גם עכשיו. מה עבדים היינו? אתה עבד היית ועבד נשארת, אבל מדאורייתא דאמרי רבנן. כך יושבים בשולחן של סדר שמלאכי שרת יושבים בו. רבותיי, כתוב בזוהר הקדוש שבלילה הזה אין מלאכים בשמיים. בעולם אומר להם, היום אין פה אף אחד. כולם יורדים לבתי ישראל לשמוע את הסיפור של השבח שלי שהם משבחים אותי. תראו לעצמכם רבותיי שמלאכי השרת מגיעים אליך הביתה ושומעים. מה היה בכדורגל? תגיד לי, מי נצא המסור? אני אומר לך, הוא לא יודע לשחק זה, והשופט הזה עם מה שמו? מה? בנו של עולם, אמרו ש-1-0. הם צמחים צריכים לחזור, ספר כך שמחו. לא יודע, אמרו 1-0, לא הבנו, אנחנו לא מכירים מה זה, פועל תל אביב, מכבי חיפה, לא הבנו. מה זה ריבונו של עולם, מכבי, מי כמוך בעלים השם, חיפה. מה, המשך חיפה, לא הבנו. אוך די, ביזיון וקצף. הלו! בלילה הזה מדברים דברי תורה, לא שטויות. מספרים בשבחו של הקדוש ברוך הוא על האמונה הקדושה, מחזקים את האמונה בלבבות. ולכן תכין לך חולצה יפה, לבנה, כמו של שבת. שים אותה ותגיד תהה זו כנגד המשחיתים. אם מישהו ילכלך אותך, אתה... שישמור את הרב זר, איך הוא ידע? אני אומר, הוא היה נביא הרב הזה, הוא נביא. איך הוא ידע שילכלכו אותי? או יש כאחד שותה בהסבה, כל היין לחולצה שלו. עזוב אותי מהסבה הזאת! אני לא רגיל לזה! די, די. אתה יודע מה, אתה כזה ילד קטן, שים סינר. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מה אתה רוצה? יש סינרים חד פעמים של תינוקות, קנה כזה, תהיה כמו אהבל כזה, עם סינר, מה אכפת לך? אני לא מבין. לילה אחת התלכלך. הלו, אם היית יודע כמה שפע מגיע לך בלילה, אז היית מוכן להתלכלך 70 פעם, 700 פעם, 7 מיליון פעם. עזוב, זה לא הנושא. רבותיי, אנחנו צריכים לשמור קודם כל בלילה על זה, על סדר בראש, על סדר בלב, סדר במוח, סדר בלב. אני בא ללילה הזה הכי רגוע, הכי שלב והכי שקט, וגם אם מתפוצץ העולם אני נשאר רגוע. וחייך. מי שיעשה סדר ככה, אתם שומעים? תקשיבו, נו, מה לא אתם מקשיבים? זה לא ילך. גם אם אחד לא מקשיב לך, תקשיב טוב, יש לך רעיון גדול. תסתכל על זה שכן מקשיב. רבותיי, אני הולך לפעמים למקומות, זה לא ליל הסדר. אני הולך לדבר לפעמים בבתי אבלים, אתם יודעים, שם יש את כל המי במי. ויש כאלה שבמפגין רוצים להראות לך שהם לא מקשיבים לך, כי הם לא סובלים אותך, כי אתה דוס! הרי אם היית בהפגנה, הם נושכים אותך מפה. וואי, וואי, אני מדבר אתכם על זה ואני משתגע. אם יש איזה תלמיד שלי, קוראים לו שלומי יום טוב. אתם מכירים אותו, הגיע לפה פעם, היום מגיע לפה הרבה. בואו נתקשר אליי. זה לא מראים בתקשורת. בואו נתקשר אליי. אמר לי הרב, גיסי, אח של אשתי, נסע בטעות, נכנס לרחוב קפלן בתל אביב, היה שם הפגנה. חבדניק. הוא אומר, כשהוא נכנס לשם, הוא קלט מה הוא עשה, הוא הבין שהוא טעה. אז רדפו אחריו, אז הוא עצר את האוטו, הרים מאמברקס. הוא אומר, יכלתי לדרוש אותם ולנסוע, אבל הרים מאמברקס, יצא החוצה ואמר להם, טעיתי. רבותיי, עשו בו לינץ' כמו בכפר ערבי. מי שיראה את התמונות, זה לא יאומן. ואנשים אמרו, צועקים, תכבו את האוטו ותתנו לו לדמם למוות. מה הולך כאן? אתם חושבים שאני כועס על המפגינים? אני כועס על התקשורת, אני כועס על המנהיגים שלהם שמשחקים אותם, זה הכי מצחיק אותי. יהיה פה מלחמת אחים, זה ממש נורא. אתם עושים, הם עושים את המלחמת אחים ואומר, יהיה פה מלחמת אחים. מי ממריד את כל המדינה לכל השטויות שלנו? מי עושה את השנאה הזאת? מי מלבה אותה יום ולילה? מי כל היום מדבר נגד, ונגד, ונגד, ונגד הדת, ונגד הדתיים, ונגד הימנים, ונגד... נגד! רק נגד! פעם אחת לא שמעתי משהו לתועלת.
עד שאתם הגעתם לבני ברק, רבותיי, שבוע שעבר הייתי מאושר. לא ידעתי מה קרה בבני ברק, אמרתי רק שלא יהיה אסון שם. ששמעתי בבוקר מה היה, וואי, איך שמחתי. ראו מה בין בני לבין חמי, כך אומרת לאה. מה בין בני לבין חמי? בני זה יוסף. רחל אומרת, תראו מה בין בני לבין חמי, שיוסף, האחים שלו נפלו בידיים שלו, איך הוא התנהג להם? ותראו את בן חמי, תראו את בן חמי, תראו את בן חמי, את עשיו, מה הוא עשה? איך הוא יצא לקחת אחיו להרוג אותו, 490. תראו את ההבדל. רבותיי, בואו תראו את ההבדל. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אם הייתה הפגנה שלנו יוצאת לכיוון תל אביב של חרדים, אתם יודעים מה היה קורה שם? טבח. טבח. אתם יודעים מה קרה כשהם הגיעו לבני ברק? כולם אמרו, יש שם טבח. צולם עם בקבוקי מים, עם רוגוז, עם שתייה. הכינו להם שולחנות ארוכים, כל רחוב רבי עקיבא, כל הרחוב שם מילאו אותו עם סירים של חמין. מי שהריח את החמין, שכח את ההפגנה. בוא הנה חמין כזה. עזוב אותך מההפגנות, אין לאכול. קיגלים. בוא הנה אנשים אוכלים קיגל. נזכרים בגב ורב גוגל. אוכלים. מבסוטים, מתחבקים, שירים שלום עליכם. מתעורר הזיק, יהודי בוכה. לא יאומן כי יסופר. תראו איזה עוצמה. תראו את ההבדל. תראו את ההבדל. אצלנו, אם מישהו יכנס שם, מת. אצלהם הם באים, יורים להם, הלכתם הרבה, אתם צמאים, תשתו, בואו תאכלו. אם רעב שונאך, אכילהו לחם, כי גחלים אתה חוטא על ראשו, אומר שלמה המלך. תראו מה זה עולם. רבותיי, ליל הסדר זה לילה שכל הארבעה בנים סביב לשולחן. כולם. גם החכם וגם הרשע. דרך אגב, יש פה שאלה גדולה באמת. חכם רשע, טעם ושאינו יודע לשאול. היה צריך להיות חכם טיפש, טעם ושאינו יודע לשאול. או צדיק רשע. מה הקשר בין חכם רשע? ממתי חכם, איפה מחכם זה רשע? איפה מחכם זה טיפש? איפה חכם זה לא חכם, אני יודע מה. אהבל. אני יודע איך נקרא לו. ממתי ההפך מחכם זה טיפש? זה רשע. אלא רבותיי, דעו לכם. שהחכם, אותו אחד שיש לו חוכמה, החוכמה זו שמוליכה אותו. ומי שהחוכמה שלו מוליכה אותו, הוא הולך אחרי החוכמה, הוא בהכרח צדיק. לא אחד שיש לו חוכמה. עוד הפעם. חכם, מה הוא אומר? שמתם לב מה כתוב פרקי אבות? הוא היה אומר. היום מוצאים לכם פה ספר של פרקי אבות. נזר שמואל. הוא היה אומר. מה זה הוא היה אומר? מה שהוא? זה מה שהוא היה אומר. חכם, מה הוא אומר? מה שהוא בעצמו זה מה שהוא אומר. אתה רוצה לדעת מי זה הבן אדם? איש מצרף לזהב, מצרף וקור לזהב ומצרף לכסף איש לפי מעללו, אומר שלמה המלך. מה זה? מצרף לזהב. שמים את הזהב ב-3,000 מעלות. מצרפים אותו מהזיקים, מכל ה לכלוך שיש לו. קור לכסף. קור לזהב מצרף לכסף. מצרפים אותו, מוציאים את הלכלוך, את כל הלכלוך שלו. הוא נשאר זהב טהור או כסף טהור. נו, ואיך אני יודע על אדם מה הוא? חכם מה הוא אומר. מה שהוא זה מה שהוא אומר. תקשיב למילים שלו. אתה תדע מי עומד מולך. הוא צדיק או רשע? איך אמר מרן הרב עובדיה? חכם מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים? מה זה חכם מה הוא אומר? אומר הרב, עליו השלום, שהצדיק מגיע לגור בעיר. מה השאלה הראשונה שהוא שואל? מה העדות והחוקים? איפה בית כנסת? איפה יש פה בית מדרש? רשע מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? איפה לשכת עבודה? זה מה מעניין אותו, איפה יש כסף? איפה בית כנסת? זה שיש הזכרות, אנחנו נגיע, את ידע, נברר. נשים ב-GPS, הזכרה, נלחץ, הוא יקע אותנו. הלו! אתה התבלבלת, אח שלי!
חכם מה הוא אומר? רבותיי, זה הפשט של חכם, חכם רשע, חכם. מה הוא אומר? זה חכם, חכם, מי שחכם זה לא אחד שיודע חוכמה. החכם, שהוא באמת חכם, חוכמה שלו והוא נהיים אחד. מדברים פה על חוכמה של תורה. חוכמה של תורה זה האדם נהיה אחד עם חוכמתו. התורה מצרפת את האדם. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין. תורה זה אש, הלא כל דברי כאש נאום השם. אז מה מצרף את האדם כמו שמצרף את הזהב והכסף? זה האש של התורה. אז הלימוד של החכם זה לא חלק נפרד ממנו. איך קוראים לאדם שלומד תורה? בן תורה. מה זה בן תורה? הוא בן של התורה. הוא לומד תורה. תקרא לו אברך, תקרא לו בחור ישיבה. מה זה בן תורה? שמעתם פעם אחד עובד עם כלבים, קוראים לו בן כלב? עובד עם סוסים, בן סוסים. עובד עם עכברים, בן עכברים. עובד עם נחשים, בן נחשים. תגידי, מה אתה? מה העניין? אחד עובד באינסטלציה, בן אינסטלציה. בן ג'ורה. איזה משוגעת, אין לך מה לעשות. איזה מין דבר זה? איזה מין דבר? מתי שמענו? בן זכוכית. מה, אמא שלו זכוכית? על מה אתה מדבר? לא הבנתי. המקום היחידי בעולם ששמע מושג בן, זה על בן תורה. למה? אתם יודעים למה? כי הבן מקבל את הצורה של אבא ואמא. בן תורה מקבל את הצורה של התורה. היחידי בעולם, רבותיי, מקצוע היחידי שהופך אותך להיות מישהו אחר. שום מקצוע לא משנה את האדם. אין דבר כזה. אין חוכמה שמשנה את האדם. מי שלומד הנדסה, אז הוא פתאום לומד על משולש, הוא נהיה לו צורה של משולש. הוא לומד על העיגול, אז הוא נהיה עגול. הוא לומד מרובע, הוא נהיה מרובע. כן, ראיתי מלא שנהיו מרובעים. יש. מה? איזה לימוד אתם מכירים בעולם שאדם לומד אותו והוא משנה אותו? לימוד יחידי בעולם, רבותיי, תראו בן אדם לומד תורה, זה משהו לא אמיתי. רבותיי, תיכנסו, אני מציע לכל אחד לעשות את זה. אני מציע לכל אחד לעשות את זה. אתם לא יודעים כמה אני מאושר. אתם לא יודעים כמה אני מאושר. בפורים האחרון, אמרתי לבחורים בישיבה שמי שישב ללמוד בפורים בבוקר, עד הצהריים, עד השעה אחת, סדר יום רגיל, לשבת ללמוד, יקבל 500 שקל. כל הישיבה ישבו ללמוד, והרב בישיבה, קוראים לו הרב אקסטר, ישב איתם. אומר לי, הייתי צריך ללכת ב-12, לא יכולתי ללכת, נשארתי איתם עד הסוף, עד אחד. אומר לי, הרב, ישבתי והתגעתי, כמו סדר לימוד ביום, לא הרגיש את השיפורים. לומדים, ולא חיפשו חומרים קלים, אומר לי, הרב, ישבו ולמדו כמו אריות, אתה לא מבין, הרב, אתה לא מבין מה היה פה. לא היה לי זמן, אין לי זמן לנשום בפורים, אני על השעון שלי בחוץ בפורים. אני עוד סוגר את הדלת, אני פותח את הדלת, בשלוח מנות, בשלוח מנות, בשלוח מנות, בשלוח מנות, בשלוח מנות, בשלוח מנות, עד שאני יוצא עם הילדים ללמוד שבות ובנים עד המנחה, ואחרי זה סעודה, אין לי זמן לנשום. רציתי להגיע, לא הספקתי. אני בבוקר נוסע על יהוד, קורא להם מגילה, מתעסק שם עם הכסף של המעות לאביונים. אני עמוס ביום הזה ברמות, פורים בשבילי זה יום מפרך, אל תחשבו שאני לא... אני הולך עכשיו לראות עד לידה. אה. יום מפרך, מה אני אעשה? אבל שמעתי את זה מהרב, אומר לי, הרב להתגאות, אומר לי, אין דברים כאלה בעולם. אומר לי, אני לא מאמין שיש את זה בישיבה אחת. אני מדבר איתכם, רבותיי, זה אשכנזי, ליטאי, בישיבה של בעלי תשובה, אומר לי, תשמע, הרב, אין דברים כאלה. לא ראיתי כזה דבר בחיים שלי. אתם יודעים, השבוע באתי לישיבה, עוד יותר נחת. בין הזמנים, הבחורים מגיעים מאור יהודה, שניים, ועוד מראש העין, חבר'ה, באים כל בוקר, יושבים ולומדים. יושבים ולומדים עד הצהריים. אני רואה אותם לומדים, אני... הנה, ריבונו של העולם, איזה מתנה נתת לנו? אין לי מתנה יותר גדולה מזו. אני מציע לכל אחד מכם, רבותיי, שרוצה באמת ליהנות מהחיים שלו. תראו מה זה בין בני לבין חמי. לכו תעשו סיבוב בתל אביב, לכו תעשו סיבוב, אני יודע מה, באיזה אזור כזה או אחר. תכנסו לתל אביב שם ליד ה... אני לא הייתי שם כבר, אני אמרתי לעצמי, אני בגיל 17 אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלנו, פה יותר אני לא נמצא. תחנה מרכזית בתל אביב, פעם האחרונה שהייתי זה הייתי בגיל 17. אמרתי, אני לא נכנס יותר לתל אביב בחיים שלי. חוץ מזה שאני נוסע שם לשיעורים, אני לא יודע מה נעשה שם בלילה, ולא באזורים האלה, אני לא נמצא בתל אביב, אין לי מה לעשות שם. אבל, רבותיי, אני רוצה לומר לכם ש...
תעשו סיבוב ותראו מה קורה. אתם יכולים שוב לראות שם אנשים עם שיער ורוד, שיער אדום, שיער כחול, שיער בכל צבעי הקשת. יש כאלה שרוצים מצד הגאווה, זה כל הצבעי הקשת. יש לך כל הגוונים, כל הסוגים, כל מיני כאלה ואחרים, של וואו כזה, כאילו מה כזה. וכל מיני אנשים שרק השם יודע מאיפה הם נפלו, ממגדל בבל, באיזה קומה הם היו, ורק שהשם יעזור לנו. ולא, אני לא צוחק עליהם, אני צוחק עליהם ממש לא. אני כואב שיש לנו כאלה אנשים בארץ שלנו שדרדרו אותם בתקשורת העוינת הזאת. שאנשים לא מבינים כמה התקשורת עוינת אותך, אותך, אותך. כל אחד מאיתנו היא עוינת. רבותיי, האנשים הכי עוינים בעולם זה אנשי התקשורת. ואנשים פה חיים עם עיניים בתוך החול, וזה משגע אותי. הם זורים ערס וחורבן, הם שולטים על המדינה במלוא מובן המילה. רבותיי, אם יש ביום כוח בעולם זה התקשורת. תדעו לכם. תדעו לכם רבותיי, זה הכוח, הם מרידים את כל העולם על השם ועל משיחו. זה פשוט מזעזע, מטורף, מטורף. אחרי שעשיתם סיבוב וראיתם בחורים צעירים, ילדים בגיל 13, 14, 15, אני ממליץ לכם ללכת לעשות סיבוב בישיבה. בלילה בשעה 11, 12, בלילה בישיבה של 400, 500, 600, 700, 800, 900 בחורים, להיכנס לתורה ואיכה לישיבה, ותגידו לי מה עיניכם ראו. לומדים שמה, גם אם תהיה אינדיאני, אתה נכנס בפנים, תקבל לראות תשובה. לא משנה איך אתה תראה. אתה נכנס בפנים, אתה מזעזע. אתה רואה את הפנים של הבחורים, אתה בכלל מת. אתה רואה בחור בן 20, בן 21, בן 24, בייבי פייס, יש לו פנים של ילד בן 13. פנים של ילד בן 13. אתה בא לבר מצווה של ילד שאין לו תורה, אתה רואה בן 13, פרצוף של... מישהו שרוצה לנשוך לך מפה. תן לך ביס. שרירים, זה... קעקועים. מי שיש לו פנס, זה מגדולי הדור. ראית? פתחו אותו. תגיד לי מה אדם, אתה מפעם שגעים. בואי נה, זה היה בכלא. זה בכלל, אני צריך לתת לו כבוד, הוא היה בכלא. בושה. הרחוב שלנו נהיה משוגע, רבותיי. הכבוד זה מי שהיה בכלא. אל תראה אותו ככה. איך לראות אותו? ככה? אל תראה אותו ככה. אז מה לראות? מה אני רואה לפניי? בעל מדאורייתא ומדי רבנן. אחד מסכן שלא יודע מילה מהתורה, לא יודע מה זה שם ישראל, לא יודע מה זה תפילין, לא יודע מה זה שבת, הסתבך בבתי כלא, מסכן! שאני צריך לקחת אותו ולטפח אותו ולפתח אותו ולעשות ממנו בן אדם. יש לי פה אחד הברכים מהישיבה, אהרון דנישמן, רבי אהרון רון דנישמן, רבותיי, הבחור הזה, שאתם רואים אותו פה. אני ברשותו אומר לכם משהו. רבותיי, כשהוא הגיע אליי, ברשות רארונצ'יק, כשהוא הגיע אליי, פרא האדם מדאורייתא מדרבנן. מטורף על כל הראש. אני אומר את זה בפניו. זה גם יזכה אותו לזכויות בשמיים. רבותיי, בן אדם הזה לא היה לו פתיל בכלל. עצבים ירחם השם שמור יצא. מה שאני רוצה לומר לכם, רבותיי, מה שהתורה עשתה מהבחור הזה, מה שהוא עושה היום, שהוא יושב ולומד, רבותיי, נושא למבחנים בטור בית יוסף, כל אחד מהאברכים, אחד לא היה שפוציא פחות מ-100 במבחן. כל הראשונים, אחרונים, משנה ברורה, פרי מגדים, אשל עברה, מטורף, מטורף, דרישה, פרישה, ידיעות מטורפות. רבותיי, אני לא מדבר על הידיעות, אני מדבר על המידות. איזה עמידה? איזה חסינות, איזה חינוך בבית, איזה עוצמות, איזה שאלות, שאלות של מהות. הרב, מה עושים פה? אין תזוזה בחיים שלהם שהם לא מתגשים. הרב, רבותיי, הוא משגע אותי כל היום בטלפון. בא לי לחסום אותו כבר. ואני אומר לכם את זה בהרצה גלויה. אתה רואה בן אדם אמיתי שהולך בקו ישר, לא מוותר לעצמו במילימטר. מילימטר. הרב, מה עושים? אם אני אומר לו, לא, זה לא, הוא לא עושה. וגם אם יש לו ניסיון, הרב מה אמרת, אז מה אני עושה? יום אחד הוא הלך, אני לא אשכח את זה לשידוך, עוד לפני שהוא התחתן, בן פורת יוסף היום יש לו שיעורים 3 ילדים. אברך נשוי, איזה אישה, איזה בית, בן פורת יוסף, הוא הולך ברחוב, פוגש לו אחד מהעבר, כל החברים שלו מהעבר, בקייטנה, שבוע בבית, חודש בכלא, שבוע בבית, שנה בכלא. זה החבורה. כולם מעושנים, נטף, שחילת, חלבנה, כשהוא שוחק אומר, רדק היטב. סיגריות, סמים וכל מיני. הייתי הולך לחתונות, הם מכירים אותי, החברים שלו. נכנס לשירותים חוץ מכבודכם.
אנשים יוצאים שעובדים ככה. אז אחד מהם קלט אותי, הרב מחילה שראית אותי ככה. מסכנים. שם אתה מוזכר משהו מה היה בחתונה? התחתנו בסוף, לא? טוב! הוא הלך לשידוך. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. הוא אומר לי, הרב, הלכתי לשידוך עם חליפה ומקבעת. ואתה, אתם יודעים, בן אדם שהיה הולך עם כובע של בוס, הפוך, ככה, עם דוקרנים, עם מכות, עם משטרות, עם בלבולים. הולך פתאום לשידוך עם חליפה ומקבעת, פוגש אותו חבר, זוכר ליד הגינה? מה הוא אמר לו? די, לא מאמין. עלי, איזה גבר אתה. איזה כיף לך, איך אני מקנה בך. הלוואי ויכולתי גם. אני לא מסוגל, אני מתבייש מאחרים. שמעתם? כולם רוצים. הוא מבין שהוא חי בזבל. אין להם חיים. איפה רון? איפה מוישה? בכלא. איפה השני? הוא לידו. והשלישי, זרוק שם. והרביעי, והוא יש לו חשבון פתוח עם ההוא, אז הוא ברח מהעיר. למה הוא צריך? חייב לו דקירה. והוא חייב לו זה. וכולם חייבים שם, השם יעזור. עוד דור שכולו חייב, ודור שכולו זכאי. פשוט מדהים. מה אני רוצה לומר לכם? חברים יקרים, אהובים, תדעו לכם, רבותיי, אותם ארבעה בנים שנמצאים בהגדה, הם לא סיפור. הם באים ללמד אותנו שצריך לרכז את כל הארבע וללמד אותם את התורה. ללמד אותם מה התורה יכולה לעשות מבן אדם. איך התורה יכולה להפוך בן אדם מקצה לקצה, להפוך אותו להיות בן אדם, להיות עבד השם, להיות ירא שמיים. אז רבותיי, אני יכול להראות לכם תמונות של בעלי תשובה, איך הם היו נראים בעבר, איך הם נראים היום, אתה לא מאמין שזה אותו בן אדם. בתמונות של העבר אתה רואה אותו. בא לו להרוג מישהו, צ'ק נוריס. אתה רואה אותו היום? מה זה? זהו, לא יכול להיות כזה, זה בטוח, זה, מה עשו לניתוח פלסטי? כן, אני עושה פלסטי. מוציא את כל הפלסטיק מבפנים. זה העבודה. רבותיי, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא, לא? לפי שהוציא עצמו מן הכלל, אף אתה הקהד שינה, ואם היה שם לא היה נגהל. רבותיי, צריכים לדעת. עליי להזה לשם. לשם, פירושו של דבר, כל דיבורנו יהיה רק על השם יתברך. אין בהגדה של פסח אפילו את משה רבנו פעם אחת. אין משה רבנו. יש השם. אחד אלוקנו, אלוקנו שבשמיים ובארץ. רק אחד. אנטו חד ולא בחושבן, אומר הזוהר הקדוש, בפתח אליהו, בתיקוני הזוהר. מה זה חד ולא בחושבן? אחד ולא לפי חשבון. לפי חשבון לפני אחד יש אפס, ואחרי אחד יש שניים. אתה אחד, אבל לא לפי חשבון. אין אחריך ואין לפניך. אני ראשון, ואת האחרונים אני הוא. בלעד מבלעדיי אין אלוקים. נקודה. מי שלא ישריש לעצמו ולבני ביתו בלילה הזה, את החומר הזה, הוא לא עשה סדר. הוא לא יצא ממצרים. כל מהות של יציאת מצרים זה קניית אמונה. רבותיי, בואו נהיה חכמים. בואו נהיה חכמים. לא נהיה אנשים שיודעים חוכמה. נהיה חכמים שחכם פירושו צדיק. כן. מי שיש לו חכם בעצמו, הוא חכם. זה לא סתם הוא יודע חוכמה, הוא חכם. היו הרבה גויים. חוכמה בגויים תאמין. למה זה חוכמה בגויים? זה חוכמה, אבל זה עדיין גוי. אם זה חוכמה והוא עדיין גוי, אז זה אהבל עם חוכמה. זה לא כלום. חוכמה זה אתה נהיית מישהו אחר. יודעים, הרב, איך קוראים לו, הרב שמואלביץ' עליו השלום אומר, כשראתה שפחה על הים, אשר לא ערך אסקל בן בוזי הכהן, ביום שביעי של פסח, תראו מה שפחה ראתה על הים, וואו, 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 זה אלי וענווהו, אלוהי אביב הרוממן, הוא יראו באצבע, נו, את השפחה יותר גדולה, אולי נאמר שהשפחה גדולה יותר מחזקל בן בוזי הכהן, יכול להיות. הרי השמיים נפתחו והרי מראות אלוקים. אתם יודעים מה הוא עונה? לא, לא. הוא אומר, מה היא הייתה אחרי שהיא ראתה את המראות? היא נשארה שפחה. היא הייתה שפחה ונשארה שפחה. זה לא שינה בכלום. רבותיי, לראות מראות אלוקים, אם לא השתנית, גם החמור של בלעם ראתה מראות אלוקים. ומה היא נשארה?
פתאום. בסדר. יש חמור שראה מראות אלוקים, אוקיי, הוא נשאר חמור. אבל יחזקאל בן בוזי עבד על עצמו והגיע למדרגה של נביא שיכול לראות מראות אלוקים. או, זה כבר וואו. למה קראו לו בן בוזי? איי, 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 שהיו בזים לו. אבל הוא לא שם לב לאף אחד. ותראו לאיזה גובה הגיע האיש הזה. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע. התורה הופכת אותך למישהו אחר. התורה היא לא עוד חוכמה, אלא היא החוכמה. הן יראת השם היא חוכמה. אותה חוכמה היא היראת השם, אותה יראת השם היא החוכמה. הכל זה אחד. אתה הופך להיות אדם אחר. אני לא יכול להיות כמו כולם. לא. אני אהיה מן הנעלבים ואינם עולבים. העליבו אותי, אני שותק. ואני לא מעליב מישהו אחר. אתם יודעים איך אחד קוראים לאחד כזה ברחוב? איזה לף לף. פעם ראיתי מישהו שם מודעה על האוטו שלו. לא, לף, לף, לא, לף, לף, מעולף. אני תגיד את זה 3 פעמים, אתה בן העולם הבא. איזה לף, לף, וואלה, איזה נקניקיה שברחה מפיתה. ראית אותו? וואלה, זה, למה אתה לא, תכניס לו באים, אים, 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 אים. כמה שמרבים ביותר באים, זה בכלל נהיה חזק. שתוק. האומנם, האומנותו של אדם בעולם הזה יעשה עצמו אילם, שטוב. זה גיבור. ברחוב זה נקרא אפס, בתורה זה נקרא גיבור. שימו לב על מרחקים. שם מי שנתן בוקס הוא הגיבור, ואצלנו מי שלא נתן בוקס הוא הגיבור. מה אתם אומרים רבותיי? מי המנצח? האם שבוע שעבר בני ברק ניצחה? או השבוע תל אביב ניצחה שפירקו חרדי? בושה! לזה קוראים ניצחון, זה קוראים חורבן. שנאה של אחים? על מה הרבצת לו? על מה הקיטה את אחיך? רשע, למדת קרעך? על מה? כי אתה מסכן. כי המוח שלך והאוזניים שלך פתוחות לשמוע שקרים של שונאי השם ושונאי דת. אתה לא יודע כלום. יכול להיות שאותו אחד שירביץ יום אחד לחזור בתשובה, הוא יבכה על זה דם. מה אתה מכיר אותו? מה? שמענו אז על הלינג' אצל ערבים, הזדעזענו. חושבים את זה מהיום בתוכנו? בבית שלנו? מה? כל דבר שלא מוצא חן בעיני אדם, אז מותר לו לעשות, פתאום אין חוק ואין כלום, מצלצלים, הוא מצלצל למשטרה, הוא אומר להם, אני תקוע פה, אני, הורגים אותי. אנחנו צערים, אנחנו לא יכולים להגיע לשם, אין לנו כוחות. אז תמות, ואם אחרי שתמות יצטרך מקום קבורה, תתקשר אלינו. הבנתם? משטרת ישראל, כאוות ישראל, בושה וכלימה, אל תגיד דבר כזה אף פעם. בושה וכלימה, צריכים להתחזק. אני מדבר עכשיו לשוטרים, ולחכמים, ולעם ישראל, ולשמאלנים, שמאל, ימין, שמאל, לא משנה באיזה צד אתה שלי, אתה במרכז, אתה בשמאל, אתה בימין, אתה מאחורה, אתה מקדימה, לא משנה איפה אתה. תקשיב טוב, אתה יהודי. כל הסיפורים האלה הם בסדר. אחד, עיגול אחד מקיף את כולנו, אנחנו יהודים. חלילה בר מינה, אם מישהו רוצה היום להרוג יהודי, לא יבחין אם אתה חרדי או חילוני, שמאלני, אחי! אחלה, אני מת עליכם. תגיד לו, אני שמאל, אני רוצה לראות אותך. תגיד לך, טוב, אני אתן לך את הכדור בצד השמאלי, אחי. משמאל אני אתן לך את הכדור. יש לו הבחנה? לא, לא, אני בעד דמוקרטיה! אני אשלח אותך לעולם של דמוקרטיה עכשיו. רבותיי, תפסיקו שאנשים יפסיקו עם השטויות הללו. בואו נחזור לעיגול שמאגד את כולנו לאותו קו משווה. כולנו אחים, כולנו בני איש אחד אנחנו, אנחנו יהודים. ויהודי צריך לדעת לאהוב, ואהבת לרעך כמוך אני השם. מתקרבים לליל הסדר אחים? בואו נעשה את זה בסדר. את הסדר שיהיה בסדר. לעשות אותו כמו שצריך. להשתדל לספר בסיפור יציאת מצרים. והעיקר הראשון והעיקר האחרון הוא אחד, כלל אחד. להיות נינוח עד מההתחלה ועד הסוף. לא משנה מה לא יהיה, קבל על עצמך. אני לא כועס. אני לא צועק. אני לא מתעזמן, אני רגוע. זהו. רבותיי, זו עבודה. יהיו בזה ניסיונות, אני מודיע לכם. יהיו קשיים, יהיו חריקות שיניים. אני רק שואל אותך שאלה אחת, וזה אני מסיים. רבי נחמן ברסלב, עליו השלום כותב, שמי שמנסים אותו בכעס, סימן שממתין לו בצד הרבה כסף. אם הוא יכעס, הוא מפסיד את זה. עכשיו אני שואל שאלה. אם אדם עכשיו, אני אומר, שמה, אם אתה מתעצמן, אתה לא מתעצבן? $1,000,000. עצבן הלך עליך.
איזה מתעצבן אחי. הוא צורק, תצעב, שביעות דולות, שושה פייטה משוגע. תעשה מה שאתה רוצה, וואלה, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא כועס. למה? מיליון דולר. זה הרבה יותר ממיליון דולר. יש דברים שאי אפשר לקנות אותם בכסף. הבריאות שלך והבריאות של הילדים שלך, השמירה שלך ושל הילדים שלך, שאתה יוצא מהבית, שאתה חוזר הביתה, בתוך הבית. יודעים כמה ניסים נעשים איתנו, אי אפשר לתאר ואי אפשר לשאר. אי אפשר לתאר ואי אפשר לשאר, רבותיי, גודל הניסים, גודל ההשגחה של הקדוש ברוך הוא עלינו. וזה כל אחד צריך לדעת, זה מתנות שהשם נותן. אם אדם יודע לסתום את הפה שלו, הוא זוכה לכל הישועות. לכן רבותיי, בואו נעשה את זה כמו שצריך. נלך בערב ליל הסדר, ביום רביעי, בעזרת השם, בלילה, לפני הערב, לתפילת מנחה לבית הכנסת. נשתדל אם אפשר לבוא מוקדם, לקרוא את הסוד של רב שמעון שלום מאסטרופולי, סדר קורבן פסח, מבית מסעות, דברים נפלאים שיש להם סגולות גדולות. תקרא אותם, שב, תהיה בנחת, ברוגע, תעשה את הכל בכיף, תפלל למנחה. תפילת הערבית של ליל הסדר, אומר רבנו האר"י, זו התפילה הכי גדולה בשנה. שמעתם? אין תפילה למעלה מעט, תפלל אותה בכוונה רבה. בשמחה גדולה. הלל יש רק פעם אחת בשנה, בלילה. אין הלל בלילה, וההלכה אומרת שאסור לומר הלל בלילה. אין הלל בלילה. אם אדם עכשיו לא אמר הלל בחול המועד, או באיזה חג, בשבועות, או בפסח ביום, לא אמר הלל, עד השקיעה שנאמר, אם מזרח שמש עד מבוא, מעולל שם אדוני, כך למדה הגמרא, כך זה בשולחן ערוך. מה זה מזרח שמש? מאז שזכה השמש עד מבוא, מה זה מבוא? הוא בא השמש וטהר. בא השמש, שקע השמש. מזריחה ועד שקיעה. זהו, אי אפשר יותר. אז איך אומרים הלל בלילה? 18 יום בארץ ישראל ו-21 יום מחוץ לארץ, שיחיד גומר בתהלל, ולילה אחד, כך כתוב בתוספתא. איך נהיה 18 יום? הבנתי. 21 יום מחוץ לארץ, הבנתי שיש עוד 3 ימים בגלל ימים טובים של גלויות. 18 יום, 8 של פסוקות, 8 של חנוכה, 1 של פסח ו-1 של שבועות. הנה לנו 18 יום. איך הגעת ללילה אחד? מה זה לילה אחד? אתם אומרים הלל בלילה, בלילה לא אומרים הלל. תשובה? ליל הסדר זה לא לילה, זה יום. כי באותו לילה שיצאו ישראל ממצרים, אומר הזוהר הקדוש, לא היה לילה, היה לילה, אור כל הלילה. שיצאו ממצרים לא היה לילה. כל הלילה היה אור. שמעתם? שמש זרחה כל הלילה. אז הנה לנו, רבותיי, לילה גדול בשנה שאין דוגמתו. אז תנצל אותו אח שלי. יש כאלה? מישהו אמר לי, וזה אני מסיים, אני רוצה לסיים, אני לא מצליח. מישהו אמר לי, הרב, וואלה, השנה, שיחקו אותה. מה שיחקו אותה? ליל הסדר לא בשבת. מה זרקו אותו? אין חול למועד כמעט, אין כמו שבת. שבת יש לך שבוע חול למועד. לא, אמרתי מה? אפשר לעשן בליל הסדר, כמו דבר. איזה מבולים אנשים. תגיד לי, אתה דפוק מחושב על סיגריות עכשיו. הוא יוצא באמצע הגדה. פיפרתי ויש אפה. תגיד לי, מה נהיה ממך, בן אדם? תרגע כבר. מי מעשן באמצע הגדה? רבותיי, אסור לעשן באמצע הגדה. אסור. מותר לעשן אפיקומן. אין בעיה, זה לא מעביר את העמצה, לא שום דבר, זה בסדר, אין בעיה. תעשן אחרי זה. באוכל אתה רוצה לצאת לעשן, צא. רבותיי, לא לצאת לעשן באמצע הגדה. דו לכם, יש לזה מתנות מהקדוש ברוך הוא. כמה קשה לך? יש בזה שכר גדול. לפום צער האגרה. שקלים מסכנים, כל ההגדה הוא רק חושב על המתה של משה רבנו שדומה לסיגריה. חייב מתה. חייב איזה מתה אחד לעשות בו את האותות. רגע כבר, רבותיי, אני בן אדם שמעשן, אתם יודעים, 3-4 סיגריות ביום, זה שנים ככה, אני לא זז. יש לי את המכסה של יומית וזהו. אני בא עם הסיגריה בבוקר, עם הקפה, יש לי את הזמן שלי, זהו, זהו, מרגיע אותי אחרי הצהריים גם. אין מצב של תזוזות, זה אני. ככה אני בנוי, אין לי מצב שאני רואה אנשים משנים כרגע, זה משגע אותי. בחיים לא ישנתי ביום טוב. לא משן ביום טוב. יש הבטחה. הבטחה של הרב שלמה זלמן אורך בחלב השלום. הוא אמר, מי שיחמיר ולא יעשן ביום טוב, אני אערב לו שהסיגרות לא יזיקו לו כל השנה. שמעתם מילים? נשמע יותר טוב מזה. שמעו לי, אל תעשנו בכלל ביום טוב. הראש שלך פנוי. כמו שבת תחשוב. וואה, לא מסוגל, מה? איך אתה לא מסוגל? הוא רץ, כולם יוצאים החוצה, עושים זימון ב3, כן, מחמירים ב10. ויש כאלה בכלל עושים, גדולי דור, עושים עיגולים. יש כאלה מכניסים עיגול בתוך עיגול. זה בכלל, זה... אלה מעלים ניצוצות, אין דברים כאלה. כל המלאכים יורדים לבדוק אותם, לראות מי זה.
חבר'ה, בואו נפסיק עם השטויות ונתחיל לחיות אלוקות. בואו נתחיל לחיות אלוקות ולהאמין בקדוש ברוך הוא ולהנחין את זה לבנינו, והיא רצון שמעולם יעזור לנו, שנזכה לעשות את הסדר כמו שצריך, עם הרבה חיוך, עם הרבה אהבה, להקנות לכולם יראת שמיים ואהבת השם, שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, שנזכה ככה כבר שנה הבאה, עוד השנה הזאת יש עוד זמן לאכול מן הזבחים ומן הפסחים בבית המקדש, לעשות קורבן פסח כי הנחתו כמו שצריך. חביבי רבותיי, אתם יודעים מה זה תנור של פסח עומד ככה? אתם יודעים מה זה כבש שלם, גדי שלם בתוך התנור על שיפוט של רימון? איזה ריח, אתה מת רק מהריח. אתם יודעים איזה גן עדן? ולשיב ולשמוח ביחד עם כל כלל ישראל, נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, וניסן יגאלו וניסן עתידים לגאל במהרה בימינו, אמן ואמן. עוד פעם אני חוזר ואומר רבותיי, הספרים הנפלאים, שזה ממש יום טוב, יום הטבה לרבנן, שיצאו לאור בסייעת הנשמע, ספר מלאכת יוסף, תראו איזה עובי, תראו איזה יופי, רבותיי, שכל אחד יראה לקחת את זה לעצמו, וגם יקנה אחד לבית הכנסת, יזכה את הבית כנסת שלו, וגם יוכל לקחת, רגע, גם יוכל לקחת פרקי אבות של נזר שמואל עם הפירוש הנפלא הזה, שכל אחד בית הכנסת יישב וילמד בזה, לעצמך ודאי תקנה, דבר עם הגבאים, או שאתה רוצה לזכות לילוי נשמת, אנשים באים לילוי נשמת לפעמים להזכרות, חלקים תהילים, חלקים סידורים. אתם יודעים כמה תהילים וסידורים של האנשים בבית, הם כבר מכירים כל המתים לפי הסידורים. זה שלאו, זה שלאו. למי נתפלל היום? תגיד לי מה אתה, זה רציני. תיקח דברים שבאמת יש בהם פעולה. ספרים וסידורים יש בכל מקום, תהילים יש בכל מקום. תיקון הכללי, כולם מוצאים. לא שאני מוריד מהערך של זה, אבל רבותיי, זה דברים שיש אותם בטונות. קח דברים שבאמת אנשים יוכלו באמת להפיק מהם מהירה בתועלת שאין אותה. יש לכם פה רבותיי הזדמנות פז. ספר הזה רבותיי בהשקה של היום, מוכרים אותו ב-15 שקלים את הפרקי אבות הזה. זה לא יישאר במחיר הזה, זה רק היום, רק ההתחלה הזאת. 15 שקלים לספר הזה, וכאן הספר מלאכת לספר רבותיי, ספר עבה שהושקע בו ים של כסף וים של זמן וים של עבודה, עמל ויזע. ספר מפואר ביותר, גם הכריכה שלו, אתם רואים כמה נפלא, הדפים, הציורים, הכל בצורה הכי טובה שיכולה להיות. 120 שקלים לספר, שכל אחד יראה, לקחת את הספר הזה הביתה, ללמוד איתו. היינו אצל הרב יצחק יוסף בבית, השם ישמור אותו, והוא אמר, אתה יודע שהנכדים שלי לומדים בזה כל שבת. כך הוא אמר, הוא התפאר בזה. אז הנה לכם רבותיי, זכות גדולה שכל אחד יכול לזכות בה, ובבקשה שכל אחד יעשה את הדבר הזה. מי שבאמת ייקח יכול לעשות את זה בעזרת השם לעילוי נשמת, לרפואה, תשים בית הכנסת. רבותיי, זה מעלה גדולה, כל אחד שילמד בזה זה זכות שלכם, ומי שמזכה את זה לחברים שלו, לאחיו ואחיותיו, ודאי שזה דבר גדול שבזכותו יכולים ללמוד הלכות שבת ולהתחזק בהם.